אני מסיים סיור והערכת מצב במרחב יהודה ושומרון. אנחנו ממשיכים במהלכים המבצעיים שמטרתם לשמור על הביטחון, על היציבות ובהם פריסת הכוחות בתפר, הרחבת הכיסוי המודיעיני והמאמצים בהתקפה ובהגנה. נמשיך לפעול באופן נרחב כדי למנוע מהטרור להרים את ראשו. לצערי, אתמול נפל החוק שאמור להאריך את ההסדרים הנוגעים להתיישבות ביהודה ושומרון. העברת התקנות היא הכרחית בכדי למנוע מיהודה ושומרון להפוך לאזור פרוע, ואני קורא לכלל הגורמים לפעול באופן אחראי ולאפשר את החקיקה הזאת. בימים אלו אנו גם מרחיבים את שירות הנשים ביחידות קדמיות במתווה נכון שמובילים גורמי המקצוע בצה"ל ביחד עם הרמטכ"ל. שילוב של יותר נשים במגוון תפקידים בצה"ל תורם קודם כל להגשמת המטרה העליונה, ניצחון במלחמה והגנה על אזרחי ישראל. לכן נשים ישרתו בכל מקום שאפשר מבחינה מבצעית ומקצועית, ולצד זאת נמשיך להקפיד על מתן כבוד לאמונה של כל משרת ומשרתת.